תמיד הרגשתי שאני הבלונדינית היחידה בירושלים. ולא רק זה, אני גם נמשכתי לדמות של ישוע מהברית החדשה. וכשהגעתי לארץ, נורא הזהירו אותי שאסור לי לדבר על זה. משהו שצריך לשמור בשושו. יותר מזה, הרגשתי שזה לא משהו שמקובל, זה לא תקין. ואפילו בגדר הטאבו. אני זוכרת שאחרי כוכב נולד, מה שהשיג אותי זה התשומת לב. בנים, אלכוהול, מסיבות, איך אני נראית, הרגשתי על גג העולם. ואז הייתי חוזרת הביתה, פשוט בוכה לכרית שלי. בזמן השירות הצבאי שלי, נסענו לטיול עם די הרבה חברים. היינו באזור הירדנית, איפה שאפשר לעשות כזה קייקים. בערב כולם יצאו עם התופים וגיטרות, הולכים לשחות בלילה, ובום. פשוט הרגשתי שדרכתי על משהו, מין ענף כזה. פתאום אני רואה נחש. אני קולטת את עצמי צורחת, צורחת, ולא מפסיקה. הדם שלי קפה. אני פשוט מתתי מפחד באותו הרגע. בדרך כלל, מקרים כאלה, אתה חושב, טוב, סבבה, יבואו, הם עסוקים, ויצילו אותי, נה, נה, נה. אנחנו מתחילים להתקשר לאמבולנס, והם אומרים, באים עוד שעה. זהו, פה זה נגמר. הייתי על הרצפה. לא אוכל לנשום. אורה שחור בעיניים. אני מרגישה שאני מאבדת שליטה על הגוף שלי. ובאיזשהו שלב באמת התחלתי לאבד הכרה ולחזור, לאבד הכרה ולחזור. ובמקום הזה של איבוד הכרה הייתי בטוחה שאני הולכת למות. 100%. זו הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי שהרגשתי מה זה כשאלוהים לא איתי. הייתי במקום השחור הזה. חשבתי שמה שאני הולכת לראות זה מין אור כזה שאומר לי, תבחר בחיים או במוות, אתה הולך לגן עדן, אתה הולך לשם. ולא היה שם כלום. זו הייתה הרגשה הכי מפחידה בעולם. אני חושבת שבחיים שלי לא פחדתי כמו שפחדתי באותם הרגעים. אלה היו הרגעים שאני באמת מאמינה ששינו את חיי מקצה לקצה. אחרי כמה ימים, כשהתעוררתי מהקומה, אני זוכרת, אני לא אכלתי לנשום אפילו לבד. הייתי מחוברת למכונת נשימה, היה לי צינור של אוכל מהאף, צינורות מפה עד להודעה חדשה. והדבר הראשון שעשיתי, זה לבקש מאמא שלי דף. וכתבתי שם מילה אחת. חטאתי. הבנתי מה זה כשאלוהים כן נמצא בחיים שלך. הבנתי מה זה כשהוא מגן עליך, שהוא שומר עליך, שהוא אוהב אותך. ובאותו רגע אני באמת חזרתי לאמונה האמיתית, הכנה, בישוע, באלוהים. הבנתי שאותה הדמות של ישוע, שהערצתי ואהבתי ורציתי להיות כמוהו כשהייתי קטנה, הוא מי ש... הציל אותי ממה שפחדתי ממנו, מהמוות הזה. ואיתו, אני לא צריכה לפחד מזה יותר.